אהלן, אני ענת נויפלד, אני זמרת ומורה לפיתוח קול. אני הגעתי לאולפני שיר לרובי ראובני לפני כ-3 שנים, התחלתי כתלמידה, והיום אני מופיעה באולפני שיר שקוראים לי להופעות, וגם משלמים לי על זה, אז איזה כיף. מאוד כיף להיות פה, זה מקום שמפתח אותך לרמה מאוד גבוהה, ודוחף קדימה. וקודם כל אני רוצה להגיד תודה, תודה רבה ואני ממליצה לכולם. זה כיף גדול שאני מתחילה להתפרנס מהמוזיקה, גם מהופעות וגם מתלמידים שמתחילים אצלי, וזו זכות גדולה, וזה ענקי להגיע לדבר כזה. המון המון בזכות רובי, אני חייבת להגיד, ותודה תודה גדולה, גדולה גדולה לאיש היקר הזה ולמקום הזה, לאולפני שיר, שמפתח ומקדם. תודה.